שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב. הכלי הזה שנקרא מעצר מנהלי, זה שם ככה נחמד לפעולה מאוד מאוד אנטי דמוקרטית, כי מדובר פה בעצם על מעצר ללא משפט. שר הביטחון גלנט מפעיל אותו כנגד אריאל דנינו, תושב השומרון, הפעיל אותו לתקופה של כמה חודשים, 3-4 חודשים, ומיד ביום השחרור מפעיל אותו שוב, ומושיב בעצם את האזרח הישראלי הזה בכלא ללא משפט. האם יש הצדקה לפעולה הזאת? אנחנו רוצים לדבר בנושא הזה עם הרב שי דנינו, אבא של אריאל דנינו. שלום לך הרב שי. שלום, שלום. ברשותך, לפני שנמשיך, פרומו אחד וממשיכים. יום חמישי, תעלה תוכנית חדשה, איגל ועדי עושים סדר. תוכנית אקטואלית, ברוח יהודית, עם הענות החייב. חייבת להגיד את המילה האחרונה, אני לא מבין. אישה, בסופו של דבר, תמיד היא המילה האחרונה. אבל רגע, יש פה אורח באולפן. אני רוצה לשאול אותה, תגיד לי, אתה, מה דעתך על הטיסה הזאת של גנץ? אני רוצה להגיד לך מה דעתי על שניכם. הרב שי, אנחנו רוצים פה להבין, תראה, הכלי הזה, כלי שהוא בעצם נועד להגנת ביטחון המדינה. מה הבן שלך עשה? איך הוא נעשה איום ביטחוני על המדינה? את האמת, אנחנו לא יודעים מה הבן שלי נעשה, כי מרוב שזה כל כך מסוכן, אז הכל חסוי. אבל אמרו לנו כמה דברים, כן, מעין משהו. שהוא מפקד של קבוצה שפתאום זה הופך להיות הסתה או דברים מעין אלו, ואריאל אומר, אם זה ככה, בבקשה תעמידו אותי לדין, אני יכול להתמודד מול הטענות שלכם, אבל אל תתיחו בי האשמות שאין להם שום בסיס, ואתם אפילו לא אומרים לי מים. תגיד לי בבקשה הרב שי, מה פתאום נתפלו אליו? מה קרה? למה דווקא אריאל דנינו? מה הערכות שלכם? תראה, הערכות שלנו שאריאל מסכן קצת אותם בכלי הכי חזק שלו, שזה הפה והעת. הוא כותב, הוא מדבר. מה הוא עושה? תפרט, מה הוא בדיוק עושה? הוא כותב עמדות, את העמדות שלו, גם בטוויטר, גם ברשתות החברתיות. הוא כותב גם בעולם קטן, הוא כותב גם במקומות אחרים. למעשה עכשיו הוא לא כותב, כתב. ומה שהגדיל את כל העסק זה שמיד אחרי תחילת המלחמה הוא וחבריו פתחו חמל שמנטר את הרשתות החברתיות הערביות, והם גילו המון המון מידע והעבירו אותו לצבא, והצבא השתמש במידע הזה ואפילו פעל בהרבה מקרים. הכי מפורסם, אולי הוא הכי פחות חשוב, זה היה פיצה בחווארה, שאני חושב שאנשים עוד זוכרים את זה, שהציגו פרסומת לפיצה בעזרת תמונה של חטופה שהיא מחזיקה פיצה. הם, אריאל וחבריו, גילו את זה בחמל שלהם, העבירו את זה הלאה לצבא, ובסוף אנחנו יודעים שהצבא שלח טרקטור להרוס את הפיצריה בחווארה. אבל אתה יודע, זה ממש לא מובן. אנחנו חיים במדינת ישראל, ואיך אומרים, אנחנו רוצים להאמין שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, הגונה, ישרה. ובעצם הציור שמצטער מהסיפור שלך, זה נשמע כאילו מה שאתה אומר, אתה בעצם אומר, תראו, הבחור עשה פה פעולות מודיעין אזרחיות, שיש, זה לא רק הוא, יש עוד אנשים שעושים את זה במדינת ישראל, ואתה חושב שעל הרקע הזה, זה לא מצא חן בעיני מישהו, בנוסף לפעילות הדמוקרטית, על פני השטח. מי שמכיר עולם קטן, זה אחד העלונים החשובים בציונות הדתית. עלון חוקי, עלון מקובל מאוד. ואתה אומר שלדעתך בעצם יש פה מה? איזה ניסיון השתקה ביטחוני, פוליטי, מה? מה בדיוק עומד פה לפנינו? בוא, תן את הדברים. יש כאן ודאי ניסיון השתקה פוליטי. עובדה שארבעה חודשים כבר אריאל שותק. אני חושב שהם פחדו שהוא ידבר יותר מדי, או שאולי יודע כמה דברים, או חושף דברים בדרכו, וזה יביך את המערכת, או אפילו ירגיז כמה אנשים שרואים, כמו הסיפור בחווארה, אבל בהרבה יותר גדול. אני חושב שזה מה שהטריד אותם, והם רמזו לזה במשפט, הם אמרו, אולי תהיה כאן התלקחות של הזירות בעקבות הפעילות של אריאל. אריאל לא הולך
לעשות דברים מעבר לדווח, ולראות דברים שהם מופיעים בגלוי, מה שנקרא מודיעין גלוי. האם פניתם לשר בן גביר, אתה יודע, זה ממשלת ימין, כשהשר איתמר בן גביר הוא השר לביטחון פנים, האם השר בן גביר התערב בסיפור הזה? כן, כן, חשוב לנו לציין, נכון, השר בן גביר התערב בסיפור הזה, לא רק השר בן גביר, גם אנשים אחרים, גם בצלאל התערב בסיפור הזה, אבל זה עומד תחת שולחנו של שר הביטחון, וחתימה של שר הביטחון גורמת לאדם לאבד את חירותו, פשוט חתימה, וזה רק בסמכותו של שר הביטחון. שר הביטחון, זה לא בית משפט, שר הביטחון מחר בבוקר יכול להחליט שאריאל יוצא, ובזה זה מסתיים. אין לאף אחד אמירה אחרת בדבר הזה. תשמע, אני שומע אותך, אני לא יודע אם אתה האדם הנכון לשאול אותו, אבל אי אפשר שלא לציין את זה, שבעצם מה שאנחנו רואים כאן זה ששר הביטחון גלנט, הוא בעצם פועל כמו ממשלה בתוך ממשלה. כן, אני לא אדם פוליטי, במקרה הזה אני אבא של אריאל, אבל ככה זה נראה, ואני חשוב לי לחדד נקודה נוספת. אנשים שומעים מעצר מנהלי, הם אומרים זה ודאי איזושהי פגיעה בביטחון, תייר להם איזושהי דמות של אדם מסוכן, או אדם שאלים. אריאל מעולם לא היה מעורב באירועי אלימות. אין לו שום תיק פלילי על אירועי אלימות. הוא לא נחקר, הוא נחקר על אירוע אלימות, אבל אף פעם זה לא הבשיל למשהו מעבר לזה. אריאל בדרך כלל עוסק בהסברה, המון המון בהסברה, כוחו בפיו, ובמקלדת שלו, בעת שלו, וזה הוא עוסק. אנחנו רואים תמונות גם של אשתו והילדים, איך הם שורדים את התקופה הזאת, חודשים כל כך ארוכים בלי אבא, ועם תחושה של מרמור מן הסתם, כי המדינה פשוט לוקחת את האבא בלי משפט, בלי שום דבר, חתימה של גלנט נגד דעת הממשלה, מציאות בלתי נתפסת. כן, באמת למשפחה זה קשה, אריאל הוא אבא לארבעה ילדים, הקטנה שהוא נכנס למעצר הייתה בת שנה, עכשיו היא כבר מגיעה כמעט לשנה וחמישה חודשים. ביקורים בהתחלה לא היו בגלל מצב החירום של המלחמה, אז הפסיקו את הביקורים לכל האסירים, בחודשיים אי אפשר היה לבקר. בהתחלה גם אריאל לא היה זכאי לשיחות טלפון, כי הוא עצור ביטחוני, אבל מנהל הכלא יכול לאפשר לעציר ביטחוני גם שיחות טלפון, ומנהל הכלא באמת אישר לאריאל להתקשר, אז הקל מעט ממה שהיה בהתחלה, ויש גם ביקורים של חצי שעה בשבוע מבעד לזכוכית, שהילדים לא יכולים לחבק את אבא שלהם, הם לא יכולים לדבר איתו מבעד לזכוכית, ילדים קטנים לא יודעים לדבר דרך טלפון של פעם. וזה מאוד מאוד קשה, אבל אביה אשתו המופלאה מקבלת המון המון חיבוק והמון אהבה והמון תמיכה, בעיקר מהאנשים ביצהר, אבל ממש מכל עם ישראל, מהמון המון אנשים בעם ישראל היא מקבלת המון תמיכה, זה מקל קצת. תגיד, מה עם הפרנסה? סליחה, אני מחוקח אותך לרזולוציות, אבל אנשים צריכים להבין שזה שלילת חירות, פגיעה באישה, פגיעה בילדים, ומה עם הפרנסה שלו? אז אני אוסיף לך עוד משהו חוץ מהפרנסה שלו. אריאל, מתוך אידיאולוגיה, הלך לעבוד בבניין, ולפני 3 שנים הוא עבר תאונת עבודה קשה, 62% נכות. ברגע שהוא נכנס לכלא, גם את קצבת הנכות שלו מהעבודה שללו. וואו. כן, אנחנו אנשים טובים שמנסים לסייע למשפחה, גם אנחנו מסייעים, בתור הורים, גם אנחנו מסייעים להם. כן, אבל פשוט, בוקר בהיר אחד אדם מוצא את עצמו בלי פרנסה, בלי קצבת הנכות שלו, בלי האשמה, ונתון תחת סורג ובריח במדינת ישראל הדמוקרטית, 2024, כן, זה נשמע מוזר, אבל תאמין לי, זה האמת. אני מוכרח להגיד לך שכעורך דין, אני עומד המום מול הדבר הזה, כאילו, איך? אתם רוצים להעמיד אותו למשפט? תעמיד אותו למשפט.
איך אתה משתמש בנשק שנועד למחבלים, לרוצחים, לאנשים שמסכנים את ביטחון המדינה, מול אזרח ישראלי? פשוט לוקחים אותו, שמים אותו, אני פשוט מוכרח להגיד לך, אני לא מבין את הדבר הזה, ולא רק לא מבין, אני נחרד, כלומר, זה אפשרי במדינת ישראל של היום, כשכולם צועקים דמוקרטיה, אני לא מבין את הדבר הזה. איך אני עומד, אתם רוצים להאשים אותו? תאשימו אותו, תחקרו, תקחו, תעשו לו תיק, אין לי שום בעיה, חלילה, כן, לא שזה הסיפור, אבל תחקרו, יש לכם ראיות, עשו לו משפט פלילי, אבל ככה, קח את בן אדם מהבית, שים אותו בכלא, לשלול את חירויות, לפגוע לו בפרנסה, בילדים, באישה, איך אפשר להבין את הדבר הזה? אני ממש מסכים איתך, בהתחלה שזה קרה, זה היה ממש בשלבים הראשונים של המלחמה, ואמרנו, אנחנו לא רוצים לעשות מזה רעש תקשורתי וציבורי, סך הכל, שר ביטחון עוסק פה בדבר מאוד מאוד חשוב, בלחימה מול האויבים שלנו, הוא מחריט אותם, מסיר פה את הרע מהאזור, אמרנו אנחנו לא רוצים להסיט את תשומת ליבו, ובטח בדברים ציבוריים, וניסינו לעבוד דרך קבלי ההחלטות, דרך ח"כים, חברי כנסת, דרך שרים, אבל עכשיו שזה הגדיל לעשות ב 24 שעות לפני שאריאל מסיים את המעצר שלו, מפקד הכלא קורא לו, מפקד האגף קורא לו, ואומר לו, תראה מה הגיע אלינו, והוא מראה לו צו נוסף, חתום על ידי שר הביטחון, לשלושה חודשים נוספים. מה קרה? אריאל לא נחקר, הוא 4 חודשים בכלא, הוא לא נחקר על שום דבר. אם אתם חושבים שמשהו לא בסדר, כמו שאמרת, אריאל אומר, תחקרו אותי, בואו נברר את הדברים, ונברר אותם בבית משפט, בדרך של תביעה והגנה, ושופט, לא בדרך של תביעה, בלי הגנה, בלי באמת שיקול דעת השופט, כי מי שמחליט כאן זה שר הביטחון, והכל נעשה בדלתיים סגורות ובמעמד צד אחד. אומר, בבקשה, אבל כאשר זה נעשה 24 שעות לפני תום תקופת מעצרו הראשונה, באותו רגע התגלה איזה משהו מאוד מאוד מסוכן על אריאל, שלא ידעו אותו לפני כן, הם פשוט מנסים לשבור אותו. זה מה שהם מנסים לעשות, ואנחנו באמת דואגים. כמה זמן זה יהיה? הם יכולים לעשות את זה עד אין סוף. אנחנו חייבים לשים סוף לעוול הזה. אנחנו חייבים לפנות לכל מקבלי ההחלטות, כמובן לפנות לריבונו של עולם, ולהגיד, די, מספיק, זה לא יכול להימשך. אריאל אוהב את הארץ, אריאל אוהב את העם, הוא תורם לעם, הוא תורם לארץ, הוא לא אויב. בכלים האלה משתמשים נגד אויבים, לא נגד אוהבים. מישהו כאן יתבלבל, מישהו כאן יחליף את האוהב באויב, וצריכים להגיד לו, די, מספיק, זו לא הדרך. טוב, למי שחשב שאנחנו כעת תחת ממשלת ימין על מלא מלא, טוב, אני רוצה להודות לך, הרב שי דנינו, וגם להתפלל שיתפתחו. אני רק אגיד לך שבממשלת ימין על מלא, מלא מעצרים מנהליים. בממשלה הזאת היא שברה את השיא של המעצרים המנהליים ליהודים בכל הפרמטרים. אז באמת, אני לא יודע מה עוד אפשר לעשות. אני אגיד לך, ראש הממשלה האמיתי בכל הנושא הביטחוני הוא פשוט יואב גלנט. זה מה שצריך להבין, המינוי הזה, מינוי כושל, והפירות שלו, אנחנו כולם אוכלים את הפירות שלו. יש לנו פה בעצם ממשלת נתניהו וממשלת גלנט, שמתפקדות במקביל. זה המצב הפוליטי, אבל אני לא אכניס אותך למקום הזה. תודה רבה לך, הרב שי דנינו. תודה רבה, שיהיו בשורות טובות. ואנחנו גם רוצים להודות לכם, הצופים בבית. תודה רבה שהייתם איתנו, להתראות.